אונליין 93fm.co.il בוקר טוב וערב ערב ערב שבת שלום מיכי יוספי. בוקר טוב ומבורך. אני שמח שהתגברת על שנתך הנעימה וזכית לקיים את ההלכה הראשונה בשולחן ערוך התגבר כארי. טוב, זה קרה כבר לפני איזה זמן, אתה יודע. כן, אז חיפשתי הזדמנות להזכיר את זה שאתה גיבור כשהתגברת על... שמעתי מישהו שאומר, איזה הוא גיבור היוצא מפוחו. יפה, טוב, זה צריך להחזיר אותנו קצת לאווירה יותר חורפית. פתחתי בזה כי רציתי להזכיר שבשלושה מקומות מזכירים לנו חכמנו את המושג גבורה, בעניין של יצרים, בעניין של מחשבות ובעניין של התגברות על השינה. אם התחלנו בהתגברות על השינה, אנחנו רואים שאחד השמות של התרנגול זה גבר, קריאת הגבר. רבים תמאו למה התרנגול נקרא גבר, אבל אחד ההיבטים זה קשור בהתגברות. אדם שרוצה לטפח ולפתח בתוכו את כוחות הגבורה ולהוציא אותן מן הכוח על הפועל, אין כמו גבורה להתגבר על שינה עריבה ונעימה ולבחור בהשכמה, שזה ממש מוציא מן הכוח אל הפועל את כוחות הגבורה שבנו. יש גבורה בעניין של מחשבות, נאמר ברוך גבר אשר יפתח בהשם, זאת אומרת יש לו כל מיני מחשבות של פחדים, של דאגות, של מחשבות אולי לפעול בכוח, או והוא מצליח לבטוח בהשם, שוב זה מידת הגבורה, כי גם זה תמוע לאן נאמר ברוך הגבר שיבטח בהשם, מה קשור פה גבר. אז כמו שאמרנו עם ההשכמה המוקדמת של התרנגול, שזה גם כביכול בא לסמל התגברות על שינה עריבה, אז גם ביטחון בקדוש ברוך הוא זה התגברות על מחשבות מורידות, על מחשבות מדיגות ו... שהרי מחשבות שבן אדם ראוי לו להתגבר עליהן. וככה גם כן מול יצרים ותאוות נאמר איזשהו גיבור הכובש את יצרו. אז יש לנו גימל מיני גבורה בעניין של השכמה, בעניין של ביטחון בהשם ובעניין של יצרים. ובעצם זה משולש שמזין את עצמו. בן אדם שמטפח את ההתגברות וזוכה לקום מוקדם כרצונו. אגב, אתה יודע מה ההגדרה להשכמה מוקדמת? נו. שאתה קם מתי שתכננת. זאת אומרת, ואז זה קריטריון ששווה לכל נפש. עכשיו, יש תיעוד של זה, זאת אומרת, זה מה שכתוב בשעון, נכון? זה... כן, כן. בשעון מעורר. הרעיון הוא פשוט, שכשהלכת לישון, אז מחשבתך הייתה צלולה ללא שוחד וללא נגיעות, מתי הזמן שאתה צריך לקום. מתי הזמן שנכון לך לקום. אבל כשהשינה ערבה מדי, אז אתה מתחיל בשיקולים שבעצם יש לך עוד רבע שעה, עוד 10 דקות, ולקחת זמן ספר יותר מדי. אז הנה, וזה קריטריון אגב שהוא מאוד, אני מניח שכל אחד יוכל להסכים אותו, שלקום מוקדם זה בעצם להיות נאמן לזמן שתכננת מראש. אבל הנקודה שאותה אני רוצה לחדד, שלצורך כך אנחנו מתוועדים פה על הבוקר, ששלושת הנקודות הללו הן בעצם מזינות זו את זו. זאת אומרת, בן אדם שזוכה לטפח את ההתגברות על השינה ולקום מוקדם כרצונו, יהיה לו אותו כוח גם כן לעורר את מידת הביטחון בהשם ולהתגבר על מחשבות מורידות. אדם שיהיה לו את היכולת לטפח את הביטחון בהשם לידי התגברות, על אותה מחשבות שהן מורידות לו את המצב רוח ומדיגות אותו, יהיה לו גם את הכוח להתגבר על יצרים ותאוות. וככה גם כן, אדם שיהיה לו את הכוח להתגבר על הבעלי ועל יצרים ותאוות,
יהיה לו את הכוח לקום מוקדם כרצונו. זאת אומרת, הרעיון הוא שזה משולש סביבי צלעות, וכל צלע, אם אתה בוחר להתמקד בה, או אם כל צלע קל לך יותר להתחיל איתה, היא תעזור לך להוציא אל הפועל את שתי הצלעות האחרות. ואז בעצם השלמות של הגבורה בתוכנו היא על ידי שלושת הדברים הללו. השכמה מוקדמת, ביטחון בהשם, והתגברות על יצרים ותאוות. אז אני מקווה שאישרתי לך זמן ליותר פרסומות, אם רצית, אינני יודע, בטח אם יש לך יותר זמן בתוכנית, אתה יכול להשמיע רעיונות נוספים, השאלה אם מותר לך להכניס יותר פרסומות מהתוכנית המקורית. קודם כל, המערכת, אתה מכיר את זה כמו בעיתון, המערכת לא אחראית לתוכן הפרסומות וסגנונן, ובמקרה שלי גם לאורכן. מיכל, לא שואלים אותי, אבל דווקא ההתוועדות עכשיו בחציה, פחות או יותר, אם אני מסתכל על האורך, כי יש לנו שיר. זה נהדר, אז השאלה היא על מה אתה צריך להתגבר בשביל להשמיע את השיר. אני למשל מתגבר מלהשמיע עוד רעיון, אני מסתפק בשלושת הענייני הגבורה הללו, שהם בהחלט יעזרו לכל אחד מאיתנו, ולמרות שהוזכר הביטוי גבר, ברוך גבר שיבטח בשם הוא, קריאת הגבר של התרנגול, או התגבר כארי לקום בבוקר, זה הרעיון מיועד לנשים וגברים כאחד. כן, לגברים ולגברות. תשמע, השיר שנשמע... ולמתבגרים ולמתגברים. למתגברים, נכון, כן. לא, אמרת מתגברים? גם מתבגרים וגם מתגברים. טוב. טוב, הייתי צריך להתגבר ולהימנע מהמשך זה, ולשמוע ישר את השיר שאתה רוצה להגיד. אתמול, כמעט כעת חיה, שמענו את אביתר בעני, שר את השיר, את הניגון החבדי של האדמור הזקן, כל דודי דופק. עכשיו, מי ששמע גם אתמול וגם היום, אולי זה שמע לו אותו דבר, אותו שיר, באותו עיבוד, אבל זה שונה לגמרי. כי מה ששמענו אתמול, זה היה מערב צמה, שנעשה ניסיון כזה לעשות את האווירה המיוחדת של יוטט בחיסלב, אתה מכיר מבנייני האומה וכל באמת אווירה מיוחדת ומרוממת, ומנסים להביא את זה לקהלים, לפתוח את זה לעוד קהלים. אז השמענו אתמול הקלטה חיה מערב של צמה לגימל בתמוז, יום פטירתו של הרבי מלובביץ', בתיאטרון גשר בחיפה למאות סטודנטים מאזור המרכז. מה שנשמע עכשיו זה מהלילה, ממש מלפני כמה שעות, אותו מופע, אבל בבאר שבע, למאות סטודנטים מאוניברסיטת באר שבע ומהמכללות באזור. אגב, אם יהיה לנו מחר, אז זה כבר יהיה לסטודנטים מחיפה. זה ממש שלושה ערבים ברצף, מאוד עוצמתיים. הנה, תשמע עכשיו את השיר, כולל ההקדמה המסבירה של אביתר בעני. בסדר? הצלחת לעורר בי את התשוקה להזין לזה בשימת לב, אל אותו ניגון, בבקשה. להתראות. לחיים, לחיים. אנחנו נעשה ברשותכם ניגון... הניגון של חב"ד, כתב אותו, הלחין אותו אדמור הזקן על מילים משיר השירים. זה פיוט מופלא מאוד. כל דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. אמר לי מישהו חכם שכל דודי דופק זה כמו הדופק הזה הפנימי שלנו, פעימת החיים, שהיא קול של אהבה, של עצם החיים שפועם בתוכנו. החיים הם פלא גדול שצריך ללמוד, לפקוח את הלב ואת העיניים, להביט בעומק הפלא. זה שיר שיש בו, אתם תראו, הרבה תנופה והרבה תנועה, כמו פעימת הלב שהיא נסגרת ונפתחת. יש בו, זה נפתח ושוב נסגר, נפתח ושוב נסגר. צריך ללמוד את הדבר הזה. מישהו גם אמר לי פעם יפה, שהציפור היא נועה, כשכנפיה עולות ויורדות. וגם אנחנו עולים ויורדים ו... ככה החיים נעים במעגלים, מצבי הרוח ומצבי הנפש עולים ויורדים, ללמוד לקבל את הירידה, לדעת שוודאי תבוא אחרי העלייה, כל דודי דופק. Oh, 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 oh.
כל דודי דופק, אביתר בנאי, נאור קרמי והלהקה הלילה במופע צמה בהיכל התרבות בבאר שבע, ותודה לחילי קפלן על ההקלטה האיכותית שהגיעה גם כל כך מהר.